טוב, נימו, למה אתה עומד? למה אני עומד? לא, מה, אין איפה זה. אין מה... סליחה, הנה הספה, הנה. ספה רגילה. לא, לא ראיתי את זה. מה? מה, התחדשת בספה? מתנובה? אתה רואה פה משהו לא שגרתי? לא, סתם, אני צוחק. לא חשבתי, אולי אתה רואה... לא, בא לי לעמוד קצת, הגדול, בא לי לעמוד. אבל אף אחד לא רוצה לדבר איתך, בוא תשב. אני יושב על הקצה, מה אתה לא רואה? אף פעם אתה לא יושב על הקצה. אז מה אתה רוצה לשב? יענו... שתשב רגיל, כמו שאתה יושב תמיד. שנייה רגע, אתה רוצה שאני אשב? שנייה. אני רוצה שתתנהל. היום לא, עשיתי את החדשה, הגדול מדבר עם בוקסר. אוכל? היום בא לי לדבר איתך עם בוקסר. אוכל? היום בא לך לדבר איתי עם בוקסר? כן. למה חשוב לך עם בוקסר היום? לפדיחה. מה אתה מדבר, חיים? לא, סתם, מדבר עם עצמי, חכה רגע. אני מתכנן איזה משהו. מה אין לי עם הגדול? הכל בסדר. יא אלוהים, בואי לה, הגדול, תגידי, מה קורה לספות שלך? מה קורה לספה עם הגדול? אני מרגיש כאילו שאין לי שקשוקה בתחת. הגדול. וואו, יא אלוהים. מה, הגדול, מה שלומך? רגיל. הכל כרגיל. מה זה? שיהיה האלוהים בשמיים. זהו, הגדול, אני יכול ללכת בבקשה? למה? לא יודע, הוא לא הכי בסוף. זה משהו שהיית רוצה לשתף, אתה הגדול? לא רוצה. בימים האחרונים. משהו שעובר אליך בימים האחרונים? לא עובר אליי, הכל מצוין אחי. לא, אין משהו חשוב, אני רוצה ללכת. לאן? לשחות קצת. לשחות? טוב, שיהיה יום מצוין, חיים. אחרי היום, אחי. אוי ואוי. מה קרה? איזה תרגיל FBI. איזה תרגיל? קיבלתי את כל השושנה הבאה. מה, גדול? לא, מדבר למיצית, לא אליך. משהו שאמרתי? לא קשור אליך, אני מדבר רגע, אני קיבלתי במשקפיים. יום טוב, חיים. אחרי יום. מה קרה? מה אתה מסתכל?